ברשות ראש הישיבה, ברשותכם קהל קדוש, אני מגיע מצפת, אז צפת זה צפת בשבועות, זה דבר מאוד קשור, כמו שכולנו מכירים את הסיפור של יושב רבי יוסף קארו בליל שבועות ועושה את הלימוד, ותוך כדי שהוא יושב ולומד חוץ לארץ, מתגלה דרכו השכינה, ואומרת להם, לו ולחבורה שאיתו, הרבי שלמה לוי אלקבץ אחד מהם, אומרת להם, בגללכם אני מושלכת באפר. מילה מאוד חריפה. הוא אמר לרבי יוסף קארו, משפט כזה. היא אומרת, אם הייתם משערים אחד מאלף אלפי אלפים ורוב ריבי רבבות, מהצער אשר אני שרויה בו, לא הייתה נכנסת שמחה בפיכם. ובהמשך הוא אומר להם, תעלו לארץ ישראל, אין מעצור להשם להושיע ברבו במעט. ודברים מעין אלו, קורה יומיים, הרי זה חוץ לארץ, יש שם יומיים ליל שבועות. ואתה שואל את עצמך, למה דווקא בליל שבועות? מה יש בליל שבועות? מה המיוחד? הפשט הוא שזה התורה. זאת אומרת, במה עסקו תלמידי החכמים בבית המדרש של רבי יוסף קארו לפני אותו גילוי שכינה? רבי יוסף קארו, גאון הגאונים, כל התורה שבעל פה. כל ההלכות שאנחנו מכירים. אבל מה אומרת לו השכינה? התפקיד שלך זה להביא לעולם אור גדול. עם זו יצרתי איתי איתי, תלתי יספרו. אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם, ונברחו בך כל משפחות האדמה. זה לא קורה כשאתה יוצא, נמצא בטורקיה. זה לא, זה, היעד של התורה זה שמתוך הלכות שבת תהיה ממלכת כהנים וגוי קדוש. ואתם כבר 1,500 שנה מסתובבים לי ממדינה למדינה, לעיר לעיר, גירשו אותך מספרד, הלכת לפורטוגל. בפורטוגל הגעת לטורקיה, למצרים, לאמסטרדם, למרוקו, לכל מיני מקומות. אתם כעם לא לזה נדרשתם, לא לזה נוצרתם. ויש דבר מאוד מעניין, מאוד ממליץ לכם לראות אותו. אני, הרי אני כבן 70 שנה ולא זכיתי. לפעמים יש דברים, אדם רק בגיל 70 פתאום הוא שם לב, אני עוד לא בגיל 70. אבל עוד מעט, לא רחוק. והרבה שנים למדתי את הנושא הזה ולא שמתי לזה לב רק השנה. אם יש לכם לידכם תנ"ך או ספר דברים, תוכלו לראות את זה בפנים, זה דבר מאוד מעניין. בספר שמות, כשהתורה מתארת את מעמד הר סיני, זה תיאור אחד, וכשזה מתואר בספר דברים, זה תיאור אחר. אני רוצה להתמקד אתכם בנקודה מאוד מעניינת. בספר שמות, מתן תורה לא מוזכר בהקשר של ארץ ישראל. ממש לא. אבל אם אתם פותחים בספר דברים, תסתכלו בעיקר פרק ד' בספר דברים, פרשת ואתחנן כמובן, אז יש פה... אם תסתכלו בפנים, תראו דבר מאוד מעניין. כל ההקדמה, כל הפרק שקודם מעמד הר סיני, עוסק בכך שהתורה ניתנה לצורך ארץ ישראל. ממש כך. אם תסתכלו למשל הפסוק הראשון, בפרק ד', ואתה ישראל שמע על החוקים ועל המשפטים אשר אנוכי מלמד אתכם לעשות, למען תחיו ובאתם וירשתם את הארץ אשר אדוני אלוהי אבותיכם נותן לכם. זאת אומרת, למה אני נותן לכם את התורה? כדי שתירשו את ארץ ישראל. וכן תמשיכו ותראו גם כן פסוק ה', ראה, לימדתי אתכם חוקים ומשפטים כאשר ציוון אדוני אלוהי לעשות כן בקרב הארץ אשר אתם באים שמה לרשתה.
ושמרתם. זאת אומרת, אומר להם משה רבנו, כל מטרת התורה היא כדי לקיים אותה בארץ ישראל. וככה כל הפרק הזה, כל הפרק הזה, וגם הפרק שאחריו, גם אחרי מתן תורה, אחרי שהם מקבלים את עשרת הדיברות, והם, אז אומר לו הקדוש ברוך הוא, ואתה פה עמוד עמדי, ואדברה אליך את כל המצווה וחוקים משפטים אשר תלמדם, ועשו בארץ אשר אנוכי נותן להם לרשתה. בכל הדרך שציווה אדוני אלוהיכם אתכם תלכו למען תחיו וטוב לכם, ואחתם עם בארץ אשר תירשו. כמעט אין לך פה פסוק או קבוצת פסוקים שלא עוסקת בחיבור שיש בין התורה לבין ארץ ישראל. וגם להפך, יש קטע גדול של תולית בנים ובני בנים, שזה אומר הפוך, שאם אתם לא תשמעו את התורה בארץ, אז תצאו לגלות. ובסוף הקדוש ברוך הוא ישמור את בריתו ויחזיר אתכם לארץ ישראל, כמו שאנחנו רואים היום. אבל משה רבנו מאוד מדגיש את כך שעשרת הדיברות נועדו לקיום בארץ ישראל. בוא נאמר ככה, שאם היית קורא רק את שני הפרקים האלה, היית קורא את מעמד הר סיני רק בספר דברים, היית חושב שאין חיוב לקיום מצוות מחוץ לארץ. הלשון כאן היא לשון שבאה ואומרת, התורה ניתנה לצורך ארץ ישראל. ואתה שואל, השאלה ברורה, גם אולי גם התשובה ברורה. למה זה? למה בספר שמות הוא לא אומר וכאן הוא כן אומר? אני חושב שהתשובה היא ברורה. ספר שמות נאמר קודם חטא המרגלים. ולכאורה זה היה דבר מאוד פשוט. כל הייעוד של יציאת מצרים הוא להגיע לארץ ישראל. מבחיש אופציה אחרת. אז די בעובדה שהוא אומר ממלכת כהנים וגוי קדוש, כדי להבין שזה מה שהולכים לעשות. אבל אחרי שעלתה אופציה, בחטא המרגלים, שבה הם אומרים, אנחנו נקיים את כל התורה כולה בחוץ לארץ. במדבר 40 שנה. אמר להם, משה, מה עשיתם? אתם אולי תרגישו טוב עם התורה שלכם, אבל את הייעוד, הייעוד של עם ישראל, ממלכת כהנים וגוי קדוש, ונברכו בך כל משפחות האדמה, והתברכו בזרעך כל גויי הארץ, זה לא יהיה. ולכן כל ספר דברים, הכותרת שלו, בפרק הראשון של ספר דברים, הפרק הראשון שמדבר על חטא המרגלים. אז קודם חטא המרגלים, אומר משה לעם ישראל, דעו לכם, ישבתם בהר סיני, רב לכם שבט בהר הזה. מספיק שאתם יושבים פה, רב לכם, כמו רב לכם בני לוי. מספיק, כמה תשבו פה? הם יושבים שם כמעט שנה פחות 11 יום. רב לכם שבט בהר הזה, בואו, הורשו את הארץ, רטת לפניכם את הארץ. בואו הורשו את הארץ שנשבע השם לאבותיכם, לאברהם יצחק וליעקב לתת להם ולזרעם אחריהם. כל ספר דברים הוא ביאור התורה. ומה זה ביאור התורה? ביאור התורה זה ממלכת כהנים וגוי קדוש. זה מה שאמר אלוקים לאברהם. כך מלמד משה רבנו את עשרת הדיברות. ומה שאמרתי לכם עכשיו זה ממש קצה המזג. לא את כל מה שכתוב, תקראו את הפרק הזה בשלמותו, הוא כולו עוסק בזה. אני אביא רק הערה קטנה. יש בפרק ד' תיאור שנראה לכאורה מנותק, הרבה שנים לא הבנתי אותו, עד שמישהו הסביר לי. אז יבדיל משה שלוש ערים, בעבר ירדן מזרח השמש.
הוא מתאר שם את שלושת הערים, וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל. מה זה קשור? מה זה שם? מלמד. ומה זה קשור לערי מקלט ובכלל לערי הלווים? אלה העדות והחוקים המשפטיים אשר דיבר משה על בני ישראל ביציאתם ממצרים. שמעתי פעם הסבר שאומר, הלווים תפקידם יורו משפטיך ליעקב ותורתך לישראל. זה שבט לוי, נכון? משה הוא ראש שבט לוי. הלוויים זה תפקידם. כל ערי הלוויים, שהם גם ערי מקלט, כן? כל 48 הערים של הלוויים הם ערים שמפוזרים בכל הארץ, והם למעשה אמורים להיות מרכזי התורה של עם ישראל. בכלל מרכזי התורה יש חלק שזה ישיבות לבעלי תשובה. זה ערי מקלט לרוצח בשגגה. שזה גם חלק, אבל באמת כל ערי הלוויים קולטות, לא רק אותם ערי מקלט, שש ערי מקלט. ומשה רבנו הרי לא יכול להקים עיר מקלט עדיין בעבר הירדן המזרחי. זאת אומרת, ערי המקלט שהוא מקים אותם, הוא מקים אותם כדגם. אני רוצה להראות לכם איך מנחילים את התורה לעם ישראל. אלה ערי הלוויים. זה התורה אשר שם משה לפני בני ישראל. הוא מלמד אותם את הדבר הזה כדי שהם ידעו איך לפעול כשהם יעברו לעבר הירדן המערבי. ובכל מקרה, זאת הסיבה שבגללה השכינה מתגלית לרב יוסף קארו ואומרת לו, ארץ ישראל, אל תשכח את הייעוד. תזכור את הייעוד שלך. והלימוד הזה הוא נמצא גם בברכת אהבת עולם. ברכת אהבת עולם, אנחנו אומרים אותה כל יום, או אהבה רבה, כל אחד לפי הנוסח שלו. זה לא משנה הכותרת, מה שמשמעותי זה תוכן הברכה. תוכן הברכה בברכת אהבת עולם הוא קצת מוזר. למה מוזר? מכיוון שאנחנו מכירים מברכות 18, שכל ברכה עוסקת בנושא אחד. אתה חונן אדם דעת, זה נושא. שיבנו לתורתך, זה נושא. סלח לנו, זה עוד נושא, למרות שזה קשור, סלח לנו להשיבנו. להשיבנו קשור לתה חונן אדם דעת, אבל כל ברכה היא, כל נושא הוא ברכה בפני עצמו. ואם אתה מוצא בברכה אחת שני נושאים, דבר זה אומר דורשני. אז ברכת אהבת עולם, במה היא עוסקת? תפתחו סידור, תסתכלו. מה היא עוסקת ברכת אהבת עולם? אז ודאי שהחצי הראשון עוסק בזה שהשם אוהב אותנו אהבת עולם, ומתוך כך הוא, תפתחו, תסתכלו. מתוך כך הוא מלמד אותנו תורה. וכמו שלימדת את אבותינו, תלמד גם אותנו. וזה החצי הראשון של ברכת אהבת עולם. אבל המשך הברכה, תסתכלו בשליש האחרון של הברכה, הוא מדבר על קיבוץ גלויות, הוא מדבר על שבור עול הגויים מעל צווארנו, הוליכנו מהרה קומית לארצנו, כי אל פועל ישבות אתה. הוא מתחיל לדבר על גאולה. ואתה שואל, רגע, גאולה זה ברכה בפני עצמה, ותורה זה ברכה בפני עצמה. למה חכמנו שידחו את שני הנושאים האלה לתוך ברכה אחת? לא מוטב היה להנחיל לנו את שני הערכים האלה בשתי ברכות שונות, כמו ש... והתשובה היא כבר מונחת בפניכם. משה רבנו רוצה, כמו שמשה רבנו לימד אותנו, שעשרת הדיברות מיועדים לכוון אותנו למילוי התפקיד שלנו כעם. כך ברכת אהבת עולם היא בדיוק זה. איזה תורה אתה לומד? איזה תורה אתה עוסק בה? תורה שתעשה קידוש השם בעולם.
אם תסתכלו בברכה הזאת, המילה שמך חוזרת הרבה מאוד פעמים. איך עושים אותה? עושים אותה באופן של כי אל פועל לשבת אתה, ובאנו בחרת מכל היום לשון, כי אהבת לנו כיום שמך הגדול. קיבוץ גלויות, שבור הלגים על צווארנו, תורה שמחוללת גאולה. זאת הברכה. וצריך לשים לזה לב, וגם להתפלל על זה. להתפלל על, על, על שהתורה שלנו היא תורה שתחולל את הגאולה, כי זה הייעוד של עם ישראל. ויש לזה גם רמז מאוד מעניין, קשור לספר דברים. מתחילת ספר דברים, בתיאור שבו, שמקדים לחטא המרגלים, יש תיאור שכתוב, ואומר לכם בעת אי לא אוכל לבדי את אתכם, אני מבקש, אבו לכם אנשים חכמים ונבונים וידועים משבטכם, ואשימם בראשיכם. משה רבנו מבקש מעם ישראל אנשים שיש להם חוכמה, בינה ודעת. אבל כל אחד יודע מה שכתוב בהמשך, ויקח את ראשי שבטכם, אנשים חכמים וידועים, ויתן אותם ראשים עליכם. אז כולכם מכירים מה שכתוב ברש"י, שמופיע בגמרא, למה לא כתוב נבונים? כי הוא לא מצא נבונים. הוא לא מצא אנשים שיש להם תבונה. חכמים יש, ידועים יש, נבונים אין. ולכן הפסוק שאחר כך זה הפסוק של נשלחה אנשים לפנינו ויחפו לנו את הארץ, חטא המרגלים. זאת אומרת, החיסרון שהיה למרגלים זה חיסרון בינה. כשאין בינה, אתה יכול ללמוד תורה ולהתקע בחטא המרגלים. בינה, בינה זה להבין דבר מתוך דבר. אפשר גם להבין למה הבינה היא הבעיה. הרי מה דורשים מהם? דורשים מהם להבין, לדעת, שהקדוש ברוך הוא, שהיה איתם ביציאת מצרים, יהיה איתם גם בכניסה לארץ. אותו אלוקים שקרא את ים סוף, והכה את עשר המכות, אותו אלוקים שהתחייב לאברהם אבינו, הוא קיים, הוא שמו קיים, בחיסון נכון, מלכותו ותולדת קיימת. אבל הם לא ראו את זה עדיין. הם ראו את יציאת מצרים, בזה אמרו, השם ימלוך עליו ועד. השם, רואים, כל שבחה אומרת, זה לימן והוא. אבל זה על שעבר. זה להבין דבר. אבל להבין דבר מתוך דבר, מתוך שאני יודע שמה שהוא עשה בעבר, זה מה שהוא יעשה גם בעתיד, זה לא היה להם. ואנחנו מתפללים על בינה. לכן בברכת אהבת עולם אנחנו אומרים, ותן בליבנו, לא שומע? בינה, או להבין. יש, לא משנה, כל הנוסחות, וזה בסוף אותו תוכן. אומרים, זה ברכה שמתקנת את חטא המרגלים. ריבונו של עולם, תן לנו את מה שלא היה להם, להם לא היה בינה. לכן הם נפלו, איפה שהם נפלו. והיה להם תורה שלא הביאו אותם לארץ ישראל. אנחנו רוצים תורה שבונה. רוצים, מתפעלים על תורה כזאת שתביא אותנו לגאולה. לכן כתוב, במגן אברהם מביא, שכל פעם שקוראים את הברכים, את ברכת אהבת עולם, אנחנו צריכים לכוון למצווה שהיא מצווה חשובה מאוד. מצווה לזכור את מעמד הר סיני. יש בזה דעות בין הראשונים. הרמב"ם לא מונה את המצווה הזאת, למרות שהוא מזכיר אותה באיגרת תימן. הוא לא מזכיר אותה במניין התרי"ג מצוות, ואומר, המגילת אסתר, למה? מכיוון שזאת מצווה שכוללת את כל התורה כולה. ומצוות כוללות, כידוע, הרמב"ם לא מונה. הרמב"ן והבהג כן סופרים אותה, כי התורה מזהירה, ישמר לך ושמור נפשך מאוד, פן תשכח את דעתה לבניך, לבני בניך,
התורה חוזרת את זה פעמיים בפרקים האלה. התורה אומרת, דע לך, זה מצווה. אז יש אומרים שמקיימים אותה בחג השבועות, את המצווה הזאת. יש אומרים שמקיימים אותה כל יום. איפה מקיימים אותה כל יום? בברכת אהבת עולם. כשאתה אומר, וקרבתנו מלכנו לשמך הגדול. אתה מכוון על הקירוב שקירבנו לפני הר סיני. של ועשה אתכם על כנפי נשרים ואביא אתכם אליי. זה הקירוב הכי גדול, השם מקרב אותנו אליו. לא רק מרים אותנו באוויר, אלא מקרב אותנו אליו. כן? ובנו בחרת מכל עם ולשון, קרבתנו מלכנו לשמך הגדול באהבה. אלה המילים שבהם אנחנו אמורים לכוון, כך הוא כתב במגן אברהם, לכוון על זכירת מעמד הר סיני. יש סידורים שכתוב שם אפילו. אבל זה מצוות עשה לפי דעת הרמב"ן, ולפי דעת הרמב"ם זה מצווה רבה שקולט כל התורה כולה. ובפועל מה אדם צריך לזכור? אנחנו שלא היינו שם בגופנו זה. איך אנחנו מקיימים את המצווה הזאת? אדם צריך להרגיש את החיבוק של הקדוש ברוך הוא. קרבתנו מלכנו. כאשר ישר אמן את היונק. אם לא שיוויתי ודוממתי נפשי כגמול עלי אמו, כגמול עלי נפשי. אדם צריך כל פעם לעצום את העיניים ולכוון שמאלו תחת לראשי ולא תחבקנו. להרגיש את האהבה הגדולה. להרגיש את האור הגדול שמאיר את הנשמה שלו. ככה הפסוק אומר. הדברים האלה שאנחנו הולכים לצבך היום. היום אתה... אתה קיבלת תורה, לא קיבלת אותה לפני אלפי שנים. מתן תורה זה כל הזמן. זהו, אחיי ורעיי, קצת מילים שאני אומר לעצמי. התחדשו לי השנה בעניין של חג השבועות, והכנה לחג השבועות. יהיה רצון שנזכה באמת השנה לפתוח את ידינו, לפתוח את ליבנו, לפתוח את נשמתנו, לקבל את כל המתנה הגדולה שהקדוש ברוך הוא נותן לנו השנה, ונותן לנו בכל שנה ושנה, אבל כל שנה זה מותאם לצרכים של השנה, למשימות של השנה, ליעדים של השנה, ליעדים של עם ישראל של השנה, ליעדים של העולם של השנה. שתזכו לפנים רבות, חג שמח.